בספר שנקרא שערי קדושה של רבנו חיים ויטל, כותב שמה שהיה חכם גדול שרצה להצטרף לכת המקובלים והמייחדים והמכוונים. זה סודות בעומק עומק הקבלה. הוא רצה ללמוד את זה. הלך אותו חכם ופגש מקובל גדול, ואמר לו, למדני דרככם, דרכי הכוונות, הייחודים וההתבודדות. אמר לו אותו מקובל החכם, למדך בשמחה. אבל לפני זה אני רוצה שאתה תגיד לי אם אתה ראוי לזה. אמר לו, כיצד עדיין אני ראוי לזה? אמר לו, אני אגיד לך סימן. האם בשעה שמשבחים אותך או מבזים אותך שווה בעיניך? פירוש הדבר, שבהתפלות הנפש שלך אין לך שום הבדל בין שבח לביזיון? אמר לו אותו חכם, היה איש אמת, אמר לו, לא, שמשבחים אותי אני שמח, שמבזים אותי אני בצער. אמר לו אותו מקובל, אמר לו, אם כן אינך עדיין יכול להיכנס למדרגה הרוחנית הזאת. כאשר תזכה להגיע למצב שהשבח והביזיון יהיו שווים בעיניך, תוכל להיכנס לדרכי התפילה והכוונות והייחודים. כך אומר רבנו חיים ויטל בספר שערי קדושה. מכאן אנחנו לומדים כמה גדול העבודה הזאת לקבל את מה שאומרים לנו, תמיד לדעת מה השם אומר לנו. גם שמשבחים אותנו, לא להתפעל מזה יתר על המידה, כי מי יודע אם זה באמת למעלה משבחים אותנו. אולי זה טעות של המשבחים. גם שמבזים אותנו, לדעת שיכול להיות שבשמיים מברכים אותנו. והשבח שיש למעלה, הוא עד שהוא מגיע לעולם הזה, האותיות התבלבלו ויצאו בצורה של ביזיון. ככל שאנחנו זוכים להתבונן בזה, לא ליפול בדעתנו מהביזיון, לא לשמוח יותר מידה מהשבחים שמשבחים אותנו, על ידי זה זוכים לדרך של הפנימיות של התורה, האמונה ועבודת השם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.